עולם בכמה דקות. מכירים את התמונה הזאת של הלשון עם אזור למתוק בקצה ואזור למלוח בצדדים? אז זהו שזה פשוט לא נכון. ברוכים הבאים לעולם בכמה דקות. היום אנחנו הולכים לפרק את אחד המיתוסים הכי גדולים שלמדנו, ולגלות איך באמת כמה ביסים קטנים מצליחים לייצר לנו עולם שלם של טעמים. אוקיי, אז בואו נדבר על זה רגע. מפת הטעמים הזאת היא כנראה אחת הטעויות המדעיות הכי עקשניות שיש. היא מופיעה בספרי לימוד, בתוכניות טלוויזיה, אבל המציאות הרבה יותר מעניינת. האמת היא כזאת, כל חלק וחלק בלשון שלנו יכול להרגיש את כל הטעמים. כן, אולי יש אזורים עם רגישות טיפ-טיפה יותר גבוהה לטעם מסוים, אבל ההבדל הוא כל כך קטן שהוא כמעט לא משנה. זה אומר שכל ביס, בין אם זה שוקולד או מלפפון חמוץ, מפעיל חיישנים בכל הלשון. אז אם אין מפה, מה כן יש? ובכן, התשובה נמצאת במבנים קטנטנים כמעט בלתי נראים שנקראים פקאיות טעם. אלה הגיבורים האמיתיים של כל הסיפור הזה. תחשבו על כל פקעית טעם כזאת, כמו על צוות קומנדו קטן של תאי חישה. המשימה שלהם? לזהות את המולקולות השונות במזון שאנחנו אוכלים. והם לא מסודרים בשורות יפות, ממש לא. הם מפוזרים בכל מקום, מוכנים לפעולה. והצפיפות פשוט מדהימה. בכל אחת מאלפי הפקיעות האלה יושבים בין 50 ל-100 תאים. זאת רשת חיישנים סופר צפופה, אבל מה בדיוק היא מחפשת? כאן אנחנו מגיעים לבסיס של הכל. המדע מזהה 5 טעמים יסודיים בלבד. כל מה שאנחנו מכירים כטעם הוא בעצם שילוב שלהם עם עוד חוש חשוב, אבל על זה נדבר עוד שנייה. את 4 הראשונים כולנו מכירים. מתוק, מלוח, חמוץ ומר. אבל יש עוד שחקן מפתח בחמישייה שאולי פחות מוכר והוא קריטי, אומאמי. ולכל אחד מהם יש תפקיד ביולוגי אחר לגמרי. טעם מתוק, למשל, הוא פשוט הדרך של הגוף שלנו לצעוק, היי, מצאתי אנרגיה. קולטנים מיוחדים מזהים סוכר ומאותתים למוח שמצאנו דלק זמין ומהיר. טעם מלוח, לעומת זאת, הוא הגלאי שלנו למינרלים חיוניים. הגוף שלנו צריך נטרן כדי שמערכת העצבים תעבוד כמו שצריך, וכדי לשמור על מאזן נוזלים תקין. בלי היכולת לזהות מלח, היינו בבעיה. ומה לגבי חמוץ? זו בעצם מערכת ההזקה המובנית שלנו. היא מזהה חומציות שיכולה להצביע על מזון מקולקל או פרי שעדיין לא בשל. זה סוג של תמרור אזהרה. הטעם המר הוא אולי המורכב והחשוב מכולם להישרדות. יש לנו בערך 25 סוגי קולטנים שונים רק בשבילו. ולמה? כי בטבע רוב הרעלים הם מרים. זו מערכת ההגנה מספר 1 שלנו נגד הרעלה. וזה גם מסביר למה הטעם כל כך אישי. יש אנשים שהגנטיקה שלהם הופכת אותם לתואמי על. הם יכולים להרגיש מרירות שאחרים פשוט לא יבחינו בה. אז בפעם הבאה שמישהו מתפקח איתכם על ברוקולי, תדעו, זה כנראה כתוב לו ב-DNA. ואחרון חביב, אומאמי. זה הטעם העשיר, המלוח והבשרי הזה שמרגישים ברוטב סויה, בפטריות או בגבינת פרמזן. זהו גלאי החלבונים שלנו. כשאנחנו תואמים אומאמי, הגוף שלנו יודע שהוא מקבל אבני בניין חיוניות. אז יופי, הבנו שהלשון שלנו מזהה 5 טעמים בסיסיים. אבל אם זה כל הסיפור, למה לתות יש טעם של תות ולבננה יש טעם של בננה? כאן נכנס לתמונה השותף הסודי והסופר חשוב של הלשון, האף. כולנו מכירים את זה, נכון? כשהאף סתום מצינון, פתאום כל האוכל מרגיש סתמי, כמו קרטון. התופעה הזאת היא המפתח להבנת ההבדל בין טעם לבין פלייבור. אז הנה הנקודה הכי חשובה. טעם או טייסט זה מה שהלשון קולטת, רק 5 אבות המזון האלה. אבל פלייבור זאת החוויה השלמה. זה מה שקורה כשהמוח לוקח את המידע הבסיסי מהלשון ומשלב אותו עם אלפי ניחוחות שהאף מזהה. הטעם של תות הוא לא סתם מתוק, הוא שילוב של מתוק וחמוץ עם כל מולקולות הריח הייחודיות של תות. וזה מביא אותנו לתחנה הסופית והמנהל הראשי של כל המבצע הזה, המוח. כי הלשון והאף הם רק השליחים, הם אוספים מודיעין מהשטח. ההצגה האמיתית, ההחלטה על מה שאנחנו מרגישים, קורית למעלה. המוח מקבל את האותות הבסיסיים מהלשון, את המידע המורכב מהאף, ומערבב לתוך כל זה גם את המרקם של האוכל, את הטמפרטורה, ואפילו זיכרונות ורגשות. כל זה ביחד יוצר את חוויית הטעם העשירה. אבל מסתבר שהמוח שלנו כל כך חזק, שלפעמים הוא יכול לייצר טעם יש מאין. שימו לב לקטע הבא כי הוא די מטורף. מחקרים גילו שלחצי מהאוכלוסייה יש תכונה שנקראת טעימה טרמית. ומה זה אומר? זה אומר שעבור האנשים האלה, שינוי טמפרטורה בלבד, בלי שום אוכל, יכול ליצור תחושת טעם אמיתית לגמרי. תחשבו על זה. אם פשוט נחמם או נקרר נקודה מסוימת על הלשון שלהם, המוח שלהם יתרגם את זה לטעם מתוק או מלוח.
זה נקרא טעם פנטום, וזו ההוכחה האולטימטיבית לכך שחוויית הטעם שלנו נבנית ונוצרת במוח. אז אם נסכם, בפעם הבאה שאוכלים משהו, כדאי לזכור שזו סימפוניה שלמה. הלשון מנגנת את התווים הבסיסיים, האף מוסיף את העומק וההרמוניה, אבל המוח הוא המנצח. זה שלוקח את הכל ויוצר ממנו יצירה שלמה, ייחודית ואישית. וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת גדולה. אם המוח שלנו כל כך יצירתי עם טעם, באילו עוד דרכים הוא מעצב את המציאות שאנחנו חווים, בלי שבכלל נדע? כדי לגלות עוד סודות על איך העולם שלנו באמת עובד, הירשמו לערוץ. תודה שצפיתם, תירשמו לערוץ.